בכל אופן, אני לא אדבר בכלל. לא. אבל אין ברירה. אני קודם כל רוצה להודות לכל מי שבא, ואנשים שרק אחר כך הבינו כמה באמת זה היה מסובך להגיע, ואיזה סרט עם הרכב, ועד שהגענו ונכנסנו לכפרים, וזרקו עלינו, הערבים זרקו עלינו אבנים, ו... יריות, חשבו שיכתבו עלינו שירים ביום הזיכרון. ואלה ירו עלינו. אז בכל אופן, תודה רבה גם לחבר'ה שהגיעו בחבר'ה של אחת, וסטפן שבא, עזב באחת וחצי ובא מירושלים. שמעתי לפני זה שעדן הייתה פה ואספה כסף מאנשים וזה, אז היא אומרת, זה, יש פה שמות לאנשים, קבינה, קופות, אין שמות כאילו, זה הוא מהקבינה, הוא מהקופות, האלה מהמזנון, אז אני מקווה, קופות למה יש, יש פה שתי נציגים מהקופות, אבל... אני מקווה באמת שאחרי היום קצת יותר התערבבנו, באמת בתחילת הערב היינו פה מחולקים, ישבו פה רק חבר'ה של המזנון והחבר'ה של מסדרנים או הפוך. זה היה דרך המשפחה. אז אני מקווה שלפחות אחרי היום נכיר קצת יותר אחד את השני, עוד רגע נעשה משחקי היכרות כאלה, סתם. אבל אני מקווה שבאמת נכיר אחד יותר את השני ונדע מי זה מה ו... זה שתמיר פה מקיא וזה, אני מקווה שזה ככה מכניס אותנו לאווירה כזאת של סבבה וזה. אין לי מושג איפה הוא נמצא, תאמין. מצחיק זה שהוא יתעורר מחר ביד. ברור, הוא ישן פה ביחד. סטפן, אתה לא יודע מי פה. גליק פה. ראיתי. אוקיי, סבבה. יש גם קיבל אותנו סופר סדרני מספר אחת מראשון לציון. כפיים לאריאל גליק. מגיע לו כפיים לאריאל גליק. מספר אחד. הוא כבר לא בראשון אבל. וזו, האמת יש איזה יתרון שהגענו רק בערך 30 חבר'ה, ולא יום כיף של סינמה סיטי שמגיעים איזה 300 איש, כי אז באמת אף אחד לא מכיר אחד את השני. אני חושב עוד איזה 3-4 ימי גיבושים כאלה עם ה-30 האחרים, זה יביא אותנו למקום אחר. אני לא על המנגל באותו. אני לא על המנגל באותו. וזהו, אז שיהיה לחיים, ותודה רבה לכל מי שבא, אני מקווה שנהנתם, הכל פה פתוח, אפשר להישאר לישון פה ולבוא אליי לבית מי שרוצה לישון. האזור סבבה, עכשיו תגידו תודה למי שישר לכם את הלאש קודם כל, תסתכלו עליו, תנו לו כפיים. תודה לכל מי שעזר. כפיים לצוריאל. אני לא יודע כמה זמן אתם מכירים את הבחור הזה. אני מכיר אותו כבר 6 שנים? 4-6 שנים? 4-6. וכמה שאתם חושבים שהיום היה מאורגן וכיף ונחמד, עוד לא ראיתם כלום. וואוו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 ו
הכל, רק בלי לחץ. יעלו, והכל כשר בשביל חירוסם. שמנו הכל כשר, גלאט. הכל גלאט. וזהו, חבר'ה, שיהיה אחלה ערב. זהו. מי רוצה סטייק מדיום שירים יד?